שיהיה ברור, אנשים זה כל הסיפור. מערכת ההפעלה האנושית היא המערכת המורכבת ביותר שיש. ובשונה מכל מיני מערכות מחשבים, היא ייחודית לכל אדם ואדם. על מנת לפצח את המערכת הזאת, אנחנו צריכים להתייחס לכל אחד כמערכת נפרדת. הייחודיות במערכת הביטחון, אנחנו מדברים מהבנת אנשים מהשטח. אני לא עובד על פי אינסטינקטים, אני עובד בצורה הרבה יותר שכלתנית, בבחירה של איך אני מתנהל במערכות שסובבות אותי. בעולמות המודיעין, אנחנו משייפים ומחדדים את התכונות האלה. על היכולת להתחבר לאנשים, יכולת האילתור, יכולת לקבל החלטות בזמן מהיר. עכשיו, כל הדברים האלה יכולים להתאים בכל דבר, לתחום המחירות, לתחום השיווק, לעריכת דין, לרופא. אפשר לבדוק על הבן אדם שאתה מגיע לפגוש אותו, להבין מה הוא אוהב, מה מעניין אותו. הגעת מוכן, ותהיה מוכן שזה לא יהיה בטוח ככה. ואז תקשיב, תשאל שאלות פתוחות, תנהל הקשבה פעילה. שפת גוף היא כלי אחד מבין כלים רבים. תקשיב לצד שיושב מולך. מדובר באנשים, לא בפסלים. אז אנחנו גם נבין מה הקשיים של הבן אדם ומה מפריע לו. העצמת מצד אחד את הקושי והבאת לו את הפתרון. כשיש עם מישהו קשר אישי, הרבה יותר קשה הוא לסרב לך. אחרי באמת הרבה שנים במערכת הביטחון, זה מייצר מודעות. כשאתה מגיע לסיטואציה, אתה מודע למה שקורה, ואתה בוחר איך להתנהל מול זה. בסוף, אותם מתודות, אותה התנסות שאנחנו חווינו אותה בשטח, אנחנו משייפים ומחדדים את התכונות האלה אצלכם בחיי היום-יום.